נמשך העימות בין ארגוני הימין והשמאל עצמם. בשוברים שתיקה מציגים סרט תגובה שמדבר על המימון הזר שמקבלת תנועת אם תרצו, מימון שמגיע בין השאר מכומר אוונגליסטי שטוען כביכול שהיטלר מילא את רצון האלוהים. בימין מאידך שולפים קטעים שבהם אבנר גבריהו משוברים שתיקה מדבר באו"ם על חיילי צה"ל שמבצעים הרג חסר הבחנה. חיילים ישראלים שכביכול בוזזים כשגרה בתים של פלסטינים. הכתבה של אופק חדד. סערת הסרטון שהפיצה אתמול תנועת אם תרצו נמשכת בארגוני השמאל. טענו היום, זו הסתה מסוכנת. ההרגשה שלי שממש מתירים את דמי. אם בעבר הם פרסמו דברים פוגעניים, דברים לא נכונים, הפעם הם עברו להסתה. לפני שהמחבל הבא דוקר אותך, הוא כבר יודע שישי מנוחין, שתול של הולנד, ידאג להגן עליו מפני חקירה של השב"כ. זה להגיד לאנשים, אתם לא יודעים מי המחבל, אבל בואו אנחנו נצביע לכם מי אשם בזה. לא הגזמתם קצת? ההפך, הסרטון שעשינו קראנו כאפס לעומת המציאות. אז מה שאתה בעצם אומר, הם שותפים לטרור. לא, אני לא חושב שהם שותפים באופן ישיר לטרור. זה מה שאתה אומר בסרטון. לא, אני לא חושב שאני אומר שהם שותפים לטרור, אני בוודאי אומר שמה שהם עושים יכול לסייע לאויב במלאכתו. אחר הצהריים הגיעה גם התשובה של שוברים שתיקה לסרטון. אנחנו לא צריכים סרטון הסתה, אבל אם היינו עושים סרטון הסתה, היינו מתחילים בקטע וידאו מאיים. היינו לוקחים דמות כמו מנכ"ל אם תרצו. שלום לכם, אני מתן מתנועת אם תרצו. ואז מספרים לכם על השקרים שלו בתוספת מוסיקת רקע מפחידה. למאבק בין הארגונים מימין ומשמאל נכנסו היום גם הורים שכולים שפנו לשר הביטחון במכתב חריף בקריאה לפעול נגד ארגוני השמאל. אני כאב שכול שואל שאלה פשוטה ביותר. אם אתם קוראים לחיילי צבא הגנה לישראל פושעי מלחמה, אתם קוראים להם רוצחים? אני שואל, האם הבן שלי היה פושע מלחמה? האם הוא היה רוצח? People went into the houses and looked for things to steal. This was a very, very perfect building. One poor guy was saying, what a bummer. ואלה כבר הדברים שמספר אבנר גבריהו משוברים שתיקה באחת מוועדות האום בניו יורק, טענות שמתפרסמות אחר כבוד בכתבה נרחבת בפרס טיווי ערוץ טלוויזיה איראני. The meeting was attended by representatives of Malta, Namibia, and many other countries. מהרג בלתי מובחן ועד ביזה. אנחנו עושים את זה כישראלים וכפלסטינים, כי אנחנו מאמינים שהגנה על זכויות האדם וסיום הכיבוש זה דבר שהוא חיוני לעתיד של כולנו במקום הזה. את הטענה הזו של ארגון בצלם ושל ארגוני שמאל נוספים דחה היום השר בנט, שהפסיק את פעילות הארגון במוסדות החינוך. אם באמת היה חשוב להם הטהרה והמוסר של צה"ל, הם לא היו מסתובבים בשוודיה ובבלגיה ובבירות העולם ומכפישים אותנו. הם היו באים, נותנים לנו את המידע כדי שאנחנו נחקור ונעמיד לדין כל חייל שעושה דבר חמור. הרבה טענות, הרבה סרטונים והלהבות שממשיכות עוד לעלות.